ידידי מנו טרכטנברג, ציפי לבני, מכובדיי כולם, גדי איזנקוט כמובן, פרנק. הנושא שאני רוצה לדבר איתכם עליו באופן צפוי למדי הוא ממשלת המרכז. מדינת ישראל, כמו שאר העולם, נהגה לחלק את המרחב הפוליטי לימין מול שמאל. החלוקה הזו היא אנכרוניסטית, מלאכותית, לא עומדת במבחן המציאות. בכל הנושאים המרכזיים שמעסיקים את המדינה, בכל הדילמות המרכזיות של השלטון, החלוקה הריאלית היא לא בין ימין לשמאל, אלא בין מרכז ציוני, דמוקרטי וליברלי, לקצוות מסוכנים ואלימים. רוב הישראלים תופסים באופן מאוד דומה את הנושא הפלסטיני, את הכלכלה, את היחס בין דת למדינה, את האיזון הנכון בין הרשויות ובעיקר בין השלטון לרשות השופטת. רוב הישראלים מסכימים שעלינו להיפרד מהפלסטינים, אבל לא יקבלו את זכות השיבה ולא את חלוקת ירושלים. מה שמעסיק אותם הן לא הזיות משיחיות, אלא סידורי ביטחון נאותים. גם היום רוב הישראלים מוכנים ללכת לפתרון שתי המדינות, אבל הם שואלים בצדק איך תראה המדינה השנייה. הם לא מוכנים שעל סף דלתנו תהיה עוד מדינת טרור ערבית כושלת. רוב הישראלים מעוניינים בכלכלת שוק. הם קפיטליסטים, אבל לא מוחלטים. הם מאמינים בכלכלה היברידית, שבה נושאים כמו בריאות ורווחה וחינוך צריכים להיות מנוהלים בידי המדינה. הקורונה חיזקה את התפיסה הזו. מצד אחד, כולנו ראינו איך השוק הפרטי ניצח את המדינות בפיתוח החיסונים, ומצד שני ראינו שאין תחליף למערכת בריאות ממלכתית, הוגנת ומנוהלת מלמעלה. רוב הישראלים רוצים לחיות במדינה יהודית, אבל מתנגדים לכפייה דתית. העם היהודי שמר על זהותו במשך אלפי שנים גם בלי חוק המרכולים. רוב הישראלים יודעים שיחס של כבוד למיעוטים החיים בתוכנו זה לא סימן של חולשה, זה סימן של כוח. אם יש בעיה בנטיעות בנגב, חובתנו לפתור אותה בשקט ובזהירות, כי אנחנו הצד החזק. רוב הישראלים פיתחו סוג של חשדנות בריאה כלפי אקטיביזם שיפוטי, אבל הם לא רוצים לחיות במדינה שאין בה שלטון חוק יציב ובתי משפט שלא פוחדים מהממשלה. אגב, באופן מעניין, לא רק המרכז הישראלי מהדק שורות, גם הקיצוניים משמאל וימין מובילים אותנו לאותו מקום. חסידי הסיפוח מימין והפוסט-ציונים משמאל מובילים לתוצאה זהה, מדינת כל אזרחיה וסוף הציונות. אנחנו לא ניתן לזה לקרות. אנחנו לא ניתן לקיצוניים להוביל אותנו לתהום. הדרך הנכונה לנהל מדינה היא להבין ששינוי הוא דבר בלתי נמנע, ודווקא בגלל זה צריך לנהל אותו בזהירות וביישוב דעת. הקיצוניים תמיד מאשימים את המרכז בהשטחה ובעמעום עמדות, אבל זה בדיוק להפך. אין דבר יותר שטחי ויותר תקוע מאנשים שלא מסוגלים לשנות את עמדותיהם גם כשהנסיבות משתנות. השאלה שהעסיקה אותי כשהקמנו את הממשלה היא למה הפוליטיקאים לא מתנהלים כמו המדינה? למה בכל הנושאים המרכזיים הישראלים מסכימים יותר מאי פעם, אבל השסע הפוליטי חמור מאי פעם? המרחב הפוליטי אמור לפעול בדיוק הפוך. כל הרעיון שעומד בבסיס קיומו של המרחב הפוליטי הוא שזה המקום שבו נפגשות דעות שונות ועמדות שונות כדי להגיע להסכמות על ניהול החיים. המרחב הפוליטי, האפרטוס הפוליטי, לא נועד להיות ביטוי של עמדות הקצה של קהילות וקבוצות באוכלוסייה. הוא המקום שבו הנציגים של הקבוצות האלה נפגשים כדי לנהל מסע ומתן על הקיום המשותף. ליצמן לא אמור להיות האדם הכי קיצוני בחסידות גור. סמוטריץ' לא אמור להיות הזרוע המדינית של נוער הגבעות. דרעי לא אמור להעמיק את השסע הדתי, וביבי לא אמור להיות ביביסט. האדם המציא את המרחב הפוליטי כשסתום ביטחון מפני הנטייה לקחת את החברה על הפינה הכי קיצונית והכי מסוכנת. הפוליטיקה נוצרה כדי שנחלק משאבים בצורה הוגנת וניישב אינטרסים סותרים באופן סביר.
בניגוד לדעה המקובלת, הממשלה הזו לא קמה בגלל שאנחנו שונאים את נתניהו. היא קמה בגלל שאנחנו שונאים את השיטה שהוא פיתח, לשלוט באמצעות הסתה ופיצול של החברה הישראלית. ישראל הייתה על מסלול של השמדה עצמית. ברגע שהמרחב הפוליטי מלבה סכסוכים במקום לפתור אותם, המדינה נכנסת לסחרור שאין לה דרך לצאת ממנו. זה מה שאמרתי לשותפיי כשהקמנו את הממשלה בחמשת הימים המטורפים וארבעת הלילות הלבנים שבהם ישבנו בכפר המכבייה. זו השאלה ששאלתי כל אחת משמונה מפלגות הקואליציה. שאלתי אותם, האם אתה חושב שתוכל לעבוד עם אנשים שחושבים אחרת ממך? וברגע שהם אמרו לי כן, הלכנו לעבוד על הפרטים בידיעה שנצליח. בידיעה שאני אוכל לחזור לנשיא ולהגיד לו עלה בידי. הממשלה קמה מתוך ההבנה שלנו שזו שעת מבחן. זה הרגע שלנו להחליט מה טוב יותר למדינה, לשסע את החברה הישראלית או לחבר אותה. להתפצל או להתאחד. במדינת ישראל הוויכוח הפסיק להיות בין ימין ושמאל ברגע שהצדדים הקצינו עד למקום שבו הם שכחו את העיקרון המכונן. והעיקרון המכונן הוא, אני לא רוצה שהצד השני ייעלם. אני לא רוצה שהצד שלי ינצח באופן מוחלט. זה מה שהופך אותי לאיש מרכז. אני מאמין שהדרך שאני מוביל נכונה, אבל אני מכיר בזה שהעימות עם דעות אחרות מועיל לכולם. מטרת הממשלה הזו, ובזה היא שונה מכל קודמותיה, היא לא לקדם צד אחד של המפה הפוליטית, אלא לחבר את ישראל, לאחד את החברה הישראלית ולחזק את מדינת ישראל. הקיצוניים מחלישים אותנו, המתונים מחזקים אותנו. הכוחות האנטי-דמוקרטיים מחלישים אותנו, הדמוקרטיה ושלטון החוק מחזקים אותנו. תפקידן של ממשלות הוא להגיב לאיומים הגדולים ביותר שיש על המדינה. כזאת הייתה ממשלת האחדות שנכנס אליה מנחם בגין לפני ששת הימים, וכזו היא הממשלה הנוכחית. האיום הגדול ביותר עלינו הוא אובדן הלכידות של החברה הישראלית. בלי חוסן פנימי אין לנו איך להתמודד עם איראן, עם חיזבאללה, עם הניסיון ההולך ומתגבר לצייר אותנו כמדינת אפרטהייד. כדי להתמודד עם האתגרים האלה אנחנו צריכים לקשור את כל הקצוות של החברה הישראלית לאחדות של שפויים מול קיצוניים, של מרכז ויציבות מול טירוף המערכות של השנים האחרונות. יהיו חילוקי דעות גם אצלנו, גם בממשלה הזו, אבל חילוקי דעות פוליטיים הם לא מאבק שנועד להימשך עד שצד אחד ינצח בנוקאוט. חילוקי דעות הם הדרך להגיע לתוצאה טובה יותר. זה נכון בתוך מדינה דמוקרטית, זה אפילו נכון בין מדינות דמוקרטיות. מאבק בין דמוקרטיות לא נועד להסתיים בזה שאחת מהן תכבוש את השנייה ותבצע טבח בתושביה. הוא נועד להסתיים בפשרה סבירה. היופי ברעיון הדמוקרטי הוא לא בזה שמפלגות פוליטיות מייצגות ציבורים שונים, אלא בזה שנציגים פוליטיים נשלחים לעשות את כל הפשרות ההכרחיות שבזכותן מתקיימת המדינה. המגרש הפוליטי הוא לא משחק סכום אפס. יש כללי יסוד. לא פוגעים בילדים. בשחיתות צריך להילחם. אף אחד לא צריך להישאר רעב במדינה שהתל"ג לנפש שלה הוא מעל 40 אלף דולר. עוד עיקרון יסוד שלפעמים אנחנו שוכחים, הוא שהדמוקרטיה לא נותנת לרוב כוח בלתי מוגבל. למעשה זה להפך. הדמוקרטיה היא צורת השלטון שבה למיעוט יש זכויות שהרוב לא יכול לבטל אותן ולא יכול לשלול אותן. מעבר לכללי היסוד, הדרך היחידה לקיים חיים משותפים הוא לנהל מסע ומתן מתמיד בין אנשים סבירים שלא מסכימים ביניהם על הכל, אבל יודעים שבמילא זה לא יהיה 100% כמו שאני רוצה ולא יהיה 100% כמו שאתה רוצה. כשהממשלה הוקמה, היו לא מעט דיבורים על זה שהיא ממשלת ימין, שמאל, ערבים ומרכז. אני רוצה לאתגר את התיאור הזה. מדובר בממשלת מרכז. נכון שלכל אחד מהשותפים יש דעות משלו, אבל במבחן המעשה זו ממשלה שחותרת כל הזמן לכיוון המרכז. המטרה שלנו היא לא לנצח במריבה, אלא לשפר את חיי האזרחים. הממשלה, בניגוד לכל התחזיות,
התייצבה. והתייצבה כי היא פיתחה אישיות. יש לה אופי. היא ממשלת מרכז ישראלית, ציונית והגונה, והיא באה לעבוד. זה מה שמדינת ישראל צריכה עכשיו. תודה רבה לכם.